אדם שחוגג סילבסטר, הוא חוגג את היום הקדוש לגויים על האפיפיור שלהם. והרי ידוע שכל מי שנתן אור ירוק לטבח העם היהודי, היו אלה הבישופים והאפיפיורים הגויים, אשר מידם ומשרביתם ניתנה האות לטבח העם היהודי. ותראו עכשיו הקטע הכואב. ועם השנים התגברה וחדרה תרבות זו לעם היהודי, שהחלו חוגגים את היום הקדוש לגויים, את ליל הסילבסטר. אפילו רוסיה, ברוסיה, על פי הוראתו הישירה של פטר הגדול, ניתנה האות לחגוג את היום הזה ולחייב את כולם לחגוג איתם, להפוך את כולם להיות כמוהם, אותנו הכוונה. בישראל חגגו את הסילבסטר הציבור החילוני עוד לפני קום המדינה, שהיה מתנגד ליהדות בארצנו. לפני שפה הוקמה המדינה, היו פה חילונים, אנשים שותפים של הגרמנים. אלה אוהבי הנאצים. הם חגגו פה סילבסטר. תשמעו מה אני קורא לכם. והייתה מטרתם ביום הזה לעקור דת היהודית מארץ ישראל. והיה זה חלק מתנאי להקמת המדינה, שיהיה יום זה חג בישראל. עד כדי שלגויים פה בארץ ישראל זה יום חופש. מי שפה לא יהודי יכול יום ראשון להיות בחופש. יום ראשון אין לו עבודה. למה? זה השנה החדשה שלו. מפה אתה לומד שזה לא שלך. אז איך הפכת את זה לחלק ממך? איזה בושה וחרפה. אתה עכשיו בא לחבר שלך ואומר לו, אחי, איך אתה חוגג סילבסטר? אתה לא מתבייש? אומר הקדוש ברוך הוא, בן הצלחת או לא הצלחת החיים שלי? אתה הבן שלי. אתה היום החלטת להיות גאה בי. אתה היום החלטת לקחת את התורה שלי ולא להפוך אותה ליתומה, אלא לטפח אותה, לשמור עליה, להגן עליה. אתה הילד שלי. זה שאתה לא הולך, אני שמח בך כפרה עליך. אני אשמור עליך. אני אתן לך. אבל בזה שאתה לקחת עוד בן שלי שטועה בדרך, שהטעו אותו, פה המדינה הציונית, פה הסובייטים, פה האחים של היטלר, פה הרפורמים, פה המתייבנים. אתה הלכת ונלחמת עליה? אתה לקחת חבר ואנשים זרים ושלחתם להם פוסטים מחרידים, תיזהרו לו לחגוג את היום הזה. אתה מנעת מהם לחגוג חג לא יהודי? מנעת מהם לבגוד בהשם? אתה לא רק הצלת אותי, אומר השם, אתה הצלת אותם. כי הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא אל רחמן, אל רחום וחנון. אבל כל האומר שהקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מה... כן, חגגתי הרב, מה, אני גמור, אתה לא גמור. אתה תלמד אחרים לא לחגוג. אבל הרב, מה, נגמר. אין יותר. אתה יהודי? יהודי יש לו חג. שבועות אחד, פורים אחד, סוכות אחד, פסח אחד, חנוכה אחד, כיפור אחד, וראש השנה נובי גוד, באלף בתשרי אחד. פסיו.